טוב. יאללה, תמשיכו. אני נותנת הוראות. תמשיכו. לא, תמשיכו הלאה לתפילה הבאה. סלמת, גם כן, תעשי כל תפילה. כאילו, מה את מעבר לזה? מה את מחפפת? לא, אבל לא נוגעים בזה. בזה, לא. כאן. יש לי אבא בודה. יש למטה? כן, יש לי אבא בודה. לא ראיתי. יש לי אבא בודה, אז אני יודעת. זהו, השלמתם את כל התפילות. עכשיו נלך.